הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. זה מה שנשאר? את הרוב לקחתי? תראה איזה עץ, תראה איזה יופי. מה שהיה מגניב בעץ הזה, זה לדעת מאיפה הוא הגיע. פה אתה נכנס בשער של גן אירועים, שכבר לא איתנו הגן הזה. אתה רואה שם באזור הזה, הייתה רחבת ריקודים ענקית. לבנות רהיטים מעץ שרקדו עליו, אלה רהיטים שמחים. דמיין את ה... את העקבים ואת כל הרגליים, כל הזמן תזוזה לדבר הזה. איזה יופי. אם מקשיבים טוב טוב לעץ, ואתם חושבים שזה תולעים, זה לא תולעים. זה הקולות של נקישות העקבים של כל הבחורות המהממות שרקדו פה. והעץ הזה, תחשוב שהוא היה כל הזמן בשמחה. המוזיקה נספגה בו, והקולות והשמחות והיין, היין שנשפך מהכוסות ומהשקת הכוס ונשפך על, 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 על העץ ונספג ונתן לו ריחות וטעמים וטקסטורות, ופה אנשים פשוט ישבו, אתה יודע, ורקדו וסמכו. כמו קופים, כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו... סופגות וסופגות וסופגות את האנרגיה של המקום. עדיין המקום הזה הוא, יש פה גם סוג של אנרגיה מינית. ואני מכיר הרבה מאוד זוגות שעד היום עוד באים לכאן פשוט להתייחד ולהיות אחד עם השני. זה מדהים, לא? התדר הזה של אהבה ושמחה, התדר הזה הוא נכנס לרהיטים שלי. מי שקיבל את הרהיט הזה, שידע שיש לו רהיט שמח. מרימים את הידיים גבוה לשמיים, כל הילדים קופצים רוקדים.